היה פעם סיפור, סיפרתי לכם, היה אחד, חבר שלו, חזר בתשובה. שני חברים יצאו לדרך בימבמבום, אחד קיבל מכה בברך, חזר בתשובה. וואלה, השם קיבל, נתן לי מכה, וואלה, אני חוזר. לא, אתה טבע, נפק לך הראש, צריך ללכת לשפוז, כפייה, נפק לך השכל. מה השם, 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 טבע, הלכת, קיבלת מכה. מכה באה, סתם. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, מה זה נוקף? פוצע את האצבע. תיק, נכנס לך קוץ, יצא לך טיפת דם. זה נגזר עליך מלמעלה, ידידי. זה למעלה, ככה, חור, באצבע, כן, נשמה. מדברים איתך, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך, אומר, יא בני, תחזור בתשובה. עשית טעות היום עם האצבע. תחזור בתשובה, תבדוק את עצמך. הוא חזר בתשובה, בא חבר שלו, שנים עם חברים, וזה חזר בתשובה, וזה כבר שנים מתחזק. יום אחד, הוא מצלצל לחבר שלו, הדתי, מתקשר לחילוני. אח שלי, אתה מגיע אליי? בוא נשב, רוצה לדבר איתך קצת. 5 דקות אני אצלך עם האופנוע. אמר לו, אל תגיד 5 דקות. אני אצלך, תגיד בעזרת השם. בלי עזרת השם. מה אתה עזרת השם? מה נעים האופנוע הבא, אני צריך אותו. מה נעים באים? ככה אנשים מדומיינים. מה נעים באים? אומר לו, טיפש, השם צריך לשמור אותך בדרך. שלא ישמור, אני אשמור על עצמי. מה יש לשמור? אופנוע, נושא הבא. אני אגר 5 דקות לך. תגיד בעזרת השם. וואלה, לא רוצה. לא בעזרת, אני אומר לך, בלי עזרת השם. הוא מאוד הצטער שהוא מדבר ככה, סגר את הטלפון. הוא מתחכה 5 דקות, 10 דקות, חצי שעה, שעה, הבן אדם לא מגיע. מה קרה? החבר שלנו ירד במדרגות מהבית. בדרך שהוא ירד, אתם יודעים שמדרגות, כשאתה יורד, אז יש כזה, כשאתה יורד, יש למטה פיר כזה. נפל לו המפתח של האופנוע. הוא ירד למטה לתוך הפיר הזה של חושך, הוא רצה לראות מה יש שם, בשביל למצוא את המפתח הוא הדליק מצית. היה שם בנזין, קפץ עליו, נדלק, הוא הגיע לרמות הכי גבוהות בקביעות בכל הגוף. הוא בבית חולים מושפז במשך יותר משנתיים. 5 דקות אני אצלך. יש לך מזל שבחמש דקות הגעת לבורא עולם. עשו לך איזה הנחה קטנה בדרך. מה? אני אבוא, אני אעשה, אני בניתי, אני קניתי. הלו! הלו! איפה? מי אתה? מה אתה? מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות משהו?